והיום אנחנו בסלון יווני, מסעדה שמביאה את טעמי יוון הישר לישראל. השף המוכשר גיא פרץ לא רק שמביא את האוכל היווני לארץ, הוא יוצר חוויית אוכל שלא תשכחו. תפריט שמח, צבעוני ומלא בטעמים עזים, גיא פרץ מצליח לשלב את הטעמים המוכרים של יוון עם טאץ' אישי שלא תמצאו בשום מקום אחר. לא רק האוכל, כל ערב יש כאן חגיגה יוונית של מוזיקה יוונית חיה שמלווה את כל הארוחה, הופעה חיה שמביאה את יוון עד אליכם. מעולם לא היה שילוב כל כך מושלם בין אוכל למוזיקה, בין סלטים, דגים טריים, סופלקי וקלמטי. תחוו את יוון כמו שלא הכרתם. אם אתם מחפשים את החוויה היוונית האמיתית, סלון יווני זה המקום להיות את זה. ברוכים הבאים לסלון יווני ראשון לציון על האגם. תודה שאירחת אותנו. בכיף גדול. גיא, איך מצליחים להביא את יוון לישראל, בטעמים, במחלוקות? תסביר לנו קצת. יוון זה קונספט. יוון זה לא רק אוכל. יוון זה קונספט. סלון יווני הוא בעצם מקבץ תרבויות מכל איי יוון. לפני 12 שנה התחלתי לעבוד ביוון, פרויקט קולינרי של בתי מלון בכל האיים. ולכל אי, לכל מקום ביוון יש סיפור. יש מקום שהוא יותר צועני, יש מקום שהוא יותר נוסטלגי, יש מקום שהוא חדשני, יותר אירופה סטייל, ויש מקום שהוא מסיבות, ויש מקום שהוא כפר דייגים. כל אי יש לו סיפור. יש יותר רומנטי, יותר קולינרי, סגנונות אוכל שונים בין אי לאי. ואני בעצם אספתי את התרבויות. לקחתי מכל מקום את הקרם ולקרם, את הטברנות הקלאסיות של אתונה, את האותנטיות מסלוניקי, את המסיבות של מיקונוס, את הכפרי דייגים, מיקס מכל האזורים, את האוזו מלסבוס, קצת צועניות מקריטים, מכל מקום סיפור, תרבות, מאכל, חוויה מסוימת, סינרגיזם של תרבויות. ואז הפכנו את זה לחוויה יוונית, הפכנו את זה סלון יווני. הנה דניס, טרי, קח אותו, מוריד מהאור. הכי חשוב בדגים, לימון. סטוף קאט של לימון. לימון טרי, שמן זית. פלפל שחור גרוס. מלח ים. יש לי פה תבלין, איך קוראים לו תערובת טיבול יוונית. מה יש בו? תבליני הדגן היווני. אורגנו, נאנה, צ'ילי, מעט לימון, מלח, והוא בעצם נותן לנו ארומה יוונית שסוגרת את הטעם בסוף. יוגורט יווני סמיך, עם מלפפונים, שמיר, בצל ירוק, מעט נאנה, אורגנו. אני משפר את זה בגרסה שלי, זה הולך עם 50% יוגורט יווני, 50% לבני. קצת נותן לזה גם חמיצות, מרקם קרמי כזה, וגם טיפה הופך אותו לקצת ישראלי. מעודן יותר. מתחים של הדג, אני מפזר אותם. שימו לב, הכי חשוב, מדובר פה בפשטות. פשטות. מעט לימון, מלח, והוא בעצם נותן לנו ארומה יוונית שסוגרת את הטעם בסוף. אנחנו בישראל אוהבים פה חריף. מעט סחוק טרי. פלפלים ירוקים, קצת שום, בפוסטרה. תאכל את המנה, ובעצם תיקח את כל הטעמים יחד. רק את זה עם והבגל קולורי היווני, מוסיט היווני. סמוך עליי. קצת לימונים פרשים. הולך להיות החגיגה היוונית הכי חזקה בדובאי. I'm singing blues, my brother. Different. Yeah, it's Different style. different style, yeah. But I appreciate that you are here, and I wish you all the best. Thank you so much. Thank you. הנה השף שלנו, אוהבים אותך. ימאס. לחיים, ימאס. עברנו היום חוויה קולינרית מהטובות ביותר, ונהניתי. מה עוד אני יכול להגיד לך? בא לי עוד לרקוד, בא לי להמשיך לשמוח, ושמע, תורה. שתמיד נשמח, סלון יווני. שף, המאסטר, אפשר להגיד, והמוזיקה היוונית, הזמר היווני, הכנרית, הבוסוקי, האווירה, הכוסות, האלכוהול, הכי חגיגה שלא נגמרת. אני רוצה להוסיף
שהכל נכון במקום הזה. הכל נכון בסלון יווני. הטמפרטורה מדויקת. אפילו שקר בחוץ, הטמפרטורה מאוד נוחה להיות בפנים. האווירה שיש, האנשים, האיכות שמשדר את המסעדה. ניפגש בסלון יווני. איזה אווירה, איזה אווירה. הביאו את כל יוון לישראל. בוא, מה אתה יכול להגיד על סלון יווני? בכמה מילים. You need to speak English. You are a unique singer, I know this. Because we talked with a guy about you, Yeah. and you the best singer in Israel in this So his English is not so well. אתה לא מראיין, אל תדבר למצלמה, תראיין אותי. סתום את הפה כבר. סתום את הפה. רגע, אני רוצה להסביר לך, אתה קצת לא מבין, ואתה מבין מתנהג יותר לא ממך, יפה. אני מבין אתה יותר מתנהג ממש לא יפה. אני מבין יותר ממך. אתה לא מעריך כלום. אני תדע מבין לך. יותר ממך, תקשיב אבל. רגע, אני מדבר אליך, אני יודע מה לעשות, אתה עושה לי בושות, אני לא אוהב את זה. אבל תקשיב. לא אוהב את זה. יש לי את אחי, אני עוצר, אני יודע את זה. כל מה שהולך להגיד לי אני יודע. תקשיב. כשאני מדבר, אבל אני עוד... קאט. שי, מה אתה חושב על הכנרית, על התוספת של הכנרית כאן? עוד פעם את השאלה הזאת. אתה יכול להכניס אותי לאווירה של הכנרית פנימה, בבקשה? לא הבנתי את השאלה, סליחה. אתה יכול להכניס אותי לאווירה של הכנרית פנימה? מה הכוונה? פנימה ל... הכנרית שם, אנחנו פה. בוא ניכנס. כשנגמר הערב ואתה עדיין רוקד, מה אתה עושה? זה לא מסודר, אתה עושה ככה, מה זה? טוב, מההתחלה, נו.